לפני שאזמין לכאן את בעלת הסוד הראשון, שהיא דמות שאתם כנראה מכירים, אבקש מכם לשים את כיסוי העיניים. ועכשיו אני רוצה להזמין את בעלת הסוד הראשון. שלום, ערב טוב, אל תעני לי, אני מזכיר לכם את כללי המשחק. מותר לכם לשאול אותה רק שאלות של כן או לא. יכול להיות שגם קולה יהיה מוכר לכם, אני אענה במקומה, היא תזיז את הראש, ימינה, שמאלה, למעלה, למטה. את לא עונה. אני עונה. את עונה? את רוצה להוות את קולך בעצמך? לא נגיד כלום, נמשיך רגיל. הגדרת סודה, תפקידה האומנותי. כלומר, זה שתגלו מי היא, לא בהכרח יגלה לכם ישר מה הסוד. 3 דקות ו-30 שאלות, מרגע יישמע הגון, שזה אך עכשיו. האם את אומנית במה? כן. גם טלוויזיה? כן. אמרה כן. התפקיד הזה הוא במילניום הקודם? כן. האם את עדיין פעילה? כן. האם? מה התשובה? התשובה הייתה כן, אני לא שמעתי את השאלה. האם היית בלהקה צבאית? כן. האם התחום שלך היה קשור בילדים? לא. בזמרה? כן. כן? אני מאוד אוהב את הקול הזה. האם היית בלהקת הנחל? כן. כן, כן, כן. להקת הנחל, רגע. מה, איזה שירים יש ללהקת הנחל? לא, לא, לא שירים, אנחנו לא כנראה לא... לא שירים ללהקת הנחל, היו עוד דברים, אבל הם פליליים. מדברים פה על תפקיד שהיה לה, על תפקיד שהיה לה, לא בדיוק. היית בלהקה נוספת? תראו, אני אתן לכם פה איזה רמז קטן, זה לא קשור ללהקת הנחל, הסוד הספציפי שלנו. שרת שיר שהיה שיר ליווי או שיר רקע לאיזה תוכנית? אופה! אפשר לשים לי מבחר ש... כן, אנחנו קרובים מאוד. התשובה היא כמובן כן, עכשיו מה שנשאר הוא לגלות איזה שיר לאיזו תוכנית. האם זו סדרה ישראלית בערוץ הראשון? כן. רגע, חדווה ושלומיק. כן. יש. שיר הנושא של חדווה ושלומיק, נכון מאוד. אפשר בשלב הזה להוריד, אני חושב, ביבי. רצוי אפילו להוריד. בעלת הסוד היא כמובן מירי אלוני. בואו נראה את סודה עד כמה שהוא סודי. אני מירי אלוני, ואני שרתי את שיר הנושא בסדרת הטלוויזיה הראשונה, הבלדה לחדווה ושלומיק. שרתתי בלהקת הנחל 3 שנים סך הכל. יאיר רוזנבלום פנה אליי לפני שהשתחררתי. אמר לי, מירי, בואי, אני רוצה להשמיע לך איזה שירים חדשים שאני כתבתי לסדרת טלוויזיה ישראלית ראשונה. והשמיע לי כמובן את הבלדה לחדווה ושלומיק. התחברתי לשיר הזה מיד. הוא שאל אותי אם הסולם נוח לי. סולם שבו הוא ניגן. ואז ידעתי שאני לא חיילת, כי עד לאותו רגע הוא קבע לי באיזה סולם אני אשיר כל שיר. הבוקר בא כל כך מהר, ואי אפשר להישאר. זה היה שלגר לא רגיל, כי ראו אותו 2 פעמים בשבוע, הוא ליווה את הסדרה שכולם צפו בה, וגם ברדיו השמיעו אותו בלי סוף. השיר הזה באופן מפתיע. יש לו חיים מאז ועד היום. השיר הזה קיים היום בפלייליסט של גלי צהל, כך שגם הצעירים של היום והדורות החדשים מתחברים אליו. אני תולה את ההצלחה שלו, כמובן, בלחן והמילים הנפלאות של יאיר רוזנבלום ויונתן גפן, אבל לא מעט בזכות העיבוד המוזיקלי שתרמו לו חברים שלי דאז בלהקת הנחל, שאתם מכירים אותם ככברת, וזה דני סנדרסון על הגיטרה, זה אלונו לארצ'יק על הבאס, זה מאיר פניקשטיין על התופים, שנתנו לשיר את האווירה הנצחית שלו. מילות השיר, אני חושבת שהן מדברות לכל אחד, כולם מנחמים אותי שזה לא נורא וזה מה שעושה לי רע, אבל אין מה לעשות, צריך להמשיך ללכת, ללכת אל, ללכת מה, ללכת כי כולם הולכים. מה זה בעצם משנה? לאן בעצם הם בורחים? כל אחד שעוזב מקום ועובר לעיר הגדולה, עובר למקום חדש, זה תמיד מדבר.
שירי אלוני הגדולה, איזה כיף. תגידי, היום כשאת הולכת ברחוב, מה מזהים אותך יותר, כזמרת או כאימא של אדיר מילר? מבקשים לי לדבר במבטא הונגרי. מאיפה המבטא? זה... אני יכולה לדבר בכל מבטא שאתה רוצה. אה, זה לא משהו... לא, זה הכישרון שלי. תבקש ממני מרוקאית, אני מביאה לך אותה. חבל שאת צורפת את זה, יכולנו לעשות עוד תוכנית עם עוד סוד. יש לי את כל המבטאים שבעולם. בטח. נשמור את זה לפעם אחרת. יואל, אתה כתבת למירי אלוני שיר. אני כתבתי למירי אלוני את קליאופטרה. וואלה. מוזיקה של יעקב הולנדר. טוב, הוא לא תפס כמו זוהי ראש העין, אבל גם... אני לא יודע למה כל כך התעקשתם על זוהי ראש העין. יש להיט הרבה יותר גדול שכתבתי. נו, תן לנו. לילה בלי כוכב של שימי תבור. לילה בלי כוכב. בבקשה, איזה כישרונות יוצאים פה הערב. טוב, מירי, הזמן עבר כל כך מהר, ואי אפשר לי שלמות שער. ואני לא אשאר, אני הולכת. אגב, את השיר של חדווה ושלומיק, את עוד שרה בהופעות, נכון? בוודאי. חתיכת שיר, תפס לגמרי. עד היום, כאילו, זוכרים לך את זה כשאת... אין הופעה בלי חדווה ושלומי. אתה יודע כמה תמלוגים יונתן גפן קיבל בזכות השיר הזה מאז ועד היום? היית זורקת מילה בתוך השיר, היית חלק בתמלוגים. טוב, מירי אלוני, תודה רבה רבה, כבר אי אפשר להישאר לצערי. כיף גדול. תודה למירי אלוני.